לא, תודה רבה. פשוט מורי ורבותיי, כפי שאתם יודעים, אנחנו נמצאים ערב שבת קודש, פרשת יתרו, מגיעים לישורת האחרונה של ימי השובבים, ימי השובבים ועוז הדרם, מה שמתחיל בשבוע פרשת שמות, מסתיים בשבוע פרשת משפטים. נותר לנו שבוע אחד לימי השובבים, והימים הללו כל כך קדושים, כל כך עצומים, שאנחנו צריכים לנסות לנצל את מה שנותר בידינו ואת הסגולה הגדולה שיש בהם לתיקון האבונות. ולכן הערב זו הזדמנות לעסוק בנושא חשוב ומרכזי מאוד, שהוא תיקון גדול בימי השובבים, אבל הוא דבר שנוגע לכל ימות השנה. השובבים, כמו שאתם יודעים, הם ימי חג למקובלים, לקדושים אשר בארץ המה, אותם שיודעים כל חטא, כל אבון, איך בדיוק אפשר לתקן אותו, באיזה תעניות, באיזה סיגופים, באיזה תיקונים יש ברבותינו המקובלים, שהחמירו מאוד בדברים הללו. תודה רבה. יש למשל בספר ראשית חוכמה, בשער הקדושה, הוא כותב דברים שתסמרנה שערות הראש, רשימה שלמה של תעניות, כמות מסוימת של תעניות לכל חטא, לכל אבון, זה כדי למחוק את האבון לגמרי. ספר ראשית חוכמה כתב אותו רבי אליהו דיוי דש לפני 450 שנה. הוא היה ראש רבני חברון, הוא גם קבור בבית העלמין העתיק בחברון, והוא באמת החמיר בדברים הללו מאוד מאוד. היום מעטים האנשים שלומדים בספר ראשית חוכמה, אבל סיפרתי לכם פעם שמרן זכר צדיק לברכה למד בספר ראשית חוכמה כשהיה ילד בן 10 שנים. ספר ראשית חוכמה הוא ספר מוסר קבלי קשה מאוד, ומרן היה ילד קטן, קיבל את הספר הזה במתנה מהרב שלו, והוא כותב בשער הספר, הרב כותב היה ילד בן 10 שנים, הוא כותב בשער הספר בכתב רש"י, בהיות שהייתי ילד בן 8 בן 9 שנים, השמעתי לרבנים שלי בישיבה משניות בעל פה, מסכת ברכות, פסחים, שבת, יומה, מגילה, מועד קטן, תענית, חגיגה, אבות, ועוד פרקים בגמרא בעל פה, פרק שניים אוחזים בתלית, פרק המפקיד. לכן נתנו לי את הספר הזה במתנה שאלמד בו, ספר ראשית חוכמה, והוא כותב שם, ואנוכי הדל הערתי כמה הערות כאשר השיג הידי. הוא חותם את השם שלו וכותב תאריך, תתוו מנחם אב, תף רש צדיק א', הרב נולד בשנת תף רש פי א', תף רש צדיק א', הילד בן 10 שנים, והוא כותב שהוא למד בספר הזה, והוא מאיר הערות כאשר השיג הידו. פתחתי פעם, אחרי שהרב נפטר, פתחתי את הספר לראות מה ההערות, תודה רבה, מה ההערות שהוא כותב שהוא מאיר, כותב שהוא מאיר הערות כאשר השיג הידו, ילד בן 10, מה ההערות שהוא מאיר? ראיתי שהוא כתב לאורך כל הספר בכתב יד של ילד, כתב ציונים ומקורות לכל הקטעים מהתלמוד שמביא בספר ראשית חוכמה. מובאים כל מיני קטעים מהתלמוד ולא מצוין המקור שלהם, והוא מציין את המקור שלהם מכל רחבי השס, מכל רחבי התלמוד הבבלי. לא יאומן כי יסופר, ילד בן 10 שנים, בוצין בוצין בכתפי ידיה, ממש עיר וקדיש מן שמיה נחית, נשמה גדולה כזו שירדה לעולם. גם בשנים מאוחרות יותר, מרן מעיד בספר הליכות עולם חלק ח' שהוא היה נוהג להשכים קום בבוקר, ללכת לבית כנסת אוהל רחל של הבבלים בירושלים, להשכים קום לפני התפילה וללמוד בספר ראשית חוכמה, שהוא ספר מוסר חשוב מאוד. כותב, אף עפינו יזלו מים, בדמעות היינו לומדים את הספר הזה. זה ספר ראשית חוכמה שהוא באמת מחמיר מאוד בתיקוני התשובה, רשימה, כמות של תעניות שצריך להתענות על כל חטא. בדורות המאוחרים יותר המקובלים יותר הקלו. תראו למשל בספר לשון חכמים של רבנו יוסף חיים בעל הבן איש חי, הוא מקל יותר, אבל עדיין מצריך תעניות, עדיין מצריך סיגופים, כל מיני סיגופים, טבילה במי קרח או גלגולי שלג או כל מיני דברים אחרים שבאמת תסמרנה שערות הראש. אז מה נוכל לעשות?
בדור הזה, בדור החלש הזה, זה כמעט בלתי אפשרי. בדורות קודמים, לפי החוזק של הדור, ייתכן והיו אנשים שהיה להם יכולת להתענות כמות של תעניות כדי לחפר על האבונות. עד היום יש אנשים כאלה, אנשים מיוחדים במילם, רמי המעלה, שהם מצליחים בזה. השבוע למשל, אתם יודעים, הרבה מהמקובלים יטענו תענית הפסקה. לפעמים עושים את זה בשבת של פרשת בשלח. השנה פרשת בשלח היה ט"ו בשבט, לא היה אפשר להתענות. אז יטענו השבוע הזה של פרשת יתרו. מתענים ממוצאי שבת ועד לכניסת השבת. ברציפות. שבוע אחד לא מכניסים לפה, לא אכילה ולא שתייה. בין ביום ובין בלילה, זה לא כמו רמדאן להבדיל שבלילה אפשר לאכול, או במשך היום אפשר לאכול בשירותים. לא, הם לא אוכלים בכלל. ממוצאי שבת עד לכניסת השבת. עד למחר בכניסת השבת הם בתענית. יש מעטים מהשרידים אשר השם קורא שהם מצליחים בזה. אבל זה אנשים שהם באמת חיים במושגים אחרים לגמרי, בעולמות אחרים לגמרי. אם אנחנו ננסה לעשות דבר שכזה, לא יעלה בידינו אפילו יום אחד. ולא רק זה, גם נענש על זה. אסור לנו לעשות דבר כזה. זה מיוחד לשרידים אשר השם קורא, כמו שאמרנו, לקדושים אשר בארץ המה. אנחנו לא מסוגלים בדורות החלשים הללו להתמודד עם תעניות, להתמודד עם סיגופים. כמו שנקרא בפרשה, נבול תיבול גם אתה, גם כל העם אשר עמך, כי כבד הדבר ממך. זה לא בידינו, זה לא ביכולתנו לעשות דברים שכאלה. לכן יש מרבותינו המקובלים בדור הקודם שהם כתבו פתרון של תענית דיבור. תענית דיבור, הם חידשו שאדם שהוא מתענה תענית דיבור, שבמשך כל היום כולו הוא מנצל אותו רק לדברי תורה, לא מוציא בכלל דברים בטלים מהפה שלו, זה שקול כנגד כמות גדולה של תעניות. תענית דיבור, מרן זכר צדיק לברכה היה ממליץ על זה בימי השובבים ובכלל גם במשך השנה, מפעם לפעם שאדם יעשה לעצמו תענית דיבור. יום שלם שהוא רק עוסק בתורה ולא מדבר דברים בטלים. כותב הגאון מווילנה, באיגרת עלים לתרופה, הוא כותב, צריך האדם בעולם הזה לייסר את עצמו. אבל איך לייסר את עצמו? לא בתעניות וסיגופים, אלא ברסן פיו ותאבותיו. לרסן את הפה שלו ולרסן את התאבות שלו. זה עיקר העבודה. זה התענית האמיתית, הסיגופים האמיתיים. לכן המעלה של זה גדולה מאוד. כך כותב גם החפץ חיים בספר שמירת הלשון. כותב, תענית דיבור היא טובה יותר מתענית אכילה ושתייה. זה נשמע לנו קל, אבל היום שכל אחד מאיתנו מדבר את עצמו לדעת, כל היום כולו, יום שלם, לא לדבר דברים בטלים, זה כן עבודה, זה כן ניסיון. וזה טוב יותר מתענית אכילה. תענית אכילה ושתייה, אדם נחלש, אדם מתבטל מדברי תורה, עלול להתבטל מתפילה, יכול גם להזיק את הגוף שלו. לכן מוטב לעשות תענית דיבור. זה דרך אחת שמיוחדת לימי השובבים. אבל הדבר העיקרי שהיה אומר מרן זכר צדיק לברכה, וזה דבר שכל אחד מאיתנו צריך לדעת, הדבר העיקרי הוא מה שכותב השלה הקדוש בשם רבנו הארי, מביא את זה גם ביור הלכה בסימן תקופה א', כותב, כל מה שתמצא בדברי המקובלים, תעניות וסיגופים ותיקונים, כל זה רק למי שלא עוסק בתורה. מי שעוסק בתורה לא צריך את כל הדברים הללו. התורה היא מחפרת אבון, אשרי מי שעמלו בתורה ועושה נחת רוח ליוצרו. היא מחפרת את כל האבונות כולם. כך אומרים חז"ל במדרש בפרשת קדושים, הרי שנתחייב אדם חס ושלום מיטה בידי שמיים, מה יעשה ויחיה? הוא נכשל בעבירה, יתחייב מיטה בידי שמיים, מה יעשה ויחיה? אם היה רגיל ללמוד דף אחד, לומד שני דפים. אם היה רגיל לשנות פרק אחד, שונה שני פרקים. ובזה הוא חי, כך אומרים חז"ל במדרש, בזה הוא חי, כי היא חייך ואורך ימיך, כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד. זו התורה שהיא כוללת את כל הטובות שבעולם. לכן אומר רבנו הארי, כל התעניות והסיגופים למיניהם למי שלא עוסק בתורה. אבל מי שעוסק בתורה, עיקר התשובה הרי היא עזיבת החטא. זו עיקר התשובה, עזיבת החטא. אז מי שעוזב את החטא ומקדיש את עצמו לעסוק בתורה כפי כוחו, כל אחד לפי היכולות שלו, קובע עיתים לתורה בקביעות, ברצינות, כמה שידו משגת, זה מחפר אפילו על עבירות החמורות. אתם יודעים, כותב הזוהר הקדוש בפרשת ויחי,
כותב, כל העבירות יש להם תקנה, יש להם כפרה, אבל יש עבירות בענייני קדושה שאין להם כפרה עולמית, אין להם תקנה. פגמים של אדם בענייני קדושה אין עליהם תקנה, כך כותב הזוהר פרשת ויחי, וזה דבר קשה מאוד. אבל כותב מרן זכר צדיק לברכה בתשובה ביביע אומר חלק א' חלק יורד היה סימן י' ד', כותב בזוהר פרל מגילת רות, כותב על ידי לימוד תורה יש תקנה גם לפגמים בענייני קדושה. הכוונה היא כך, בדרך רגילה, בדרך סטנדרטית, חרטה, וידוי, קבלה לעתיד, זה לא מועיל לפגמים שנוגעים לענייני קדושה, עוד נדבר בעניין הזה. צריך מסלול עוקף, צריך דרך עוקפת, ומה היא? על ידי לימוד תורה. לימוד תורה בשקידה, בהתמדה, הוא מחפר אפילו העבירות החמורות ביותר. חזל אומרים במנחות בדף קופיות, זאת התורה לעולה, למנחה, לחטאת ולאשם. מי שעוסק בתורה לא צריך לא עולה, לא מנחה, לא חטאת, לא אשם. התורה היא במקום הקורבנות, היא מחפרת על הכל. וגם הדברים הללו שענייני קדושה, כותב החיי אדם, מביא את זה ביור הלכה בסימן תף קופה אין א', התורה היא כמו נהר של אש, הלוקו דברי כאש, נאום השם, כפטיש שפוצץ סלה. התורה היא כמו נהר של אש, כמו מקווה של אש, כל אשר יבוא באש, תעבירו באש ותהר. גם אבונות של אש שנוגעות לענייני קדושה, תעבירו באש ותהר. בתוך הים של התורה, זה מתכפר לאדם. אדם יעסוק בתורה ויתכפר לו. לכן כותב מרן בתשובה שם ביביע אומר חלק א', מי ייתן והיה לבבם זה של חכמי הדורות כל הימים, שחכמי הדור יבינו שלפי ערך הדור בלתי אפשרי להתעסק עם תעניות, להתעסק עם סיגופים. למה? בסופו של דבר ממנה ולא עבדה, אנשים שתטיל עליהם תעניות לא יחזרו בתשובה בכלל, יתייאשו מן הרחמים, יתייאשו מן התשובה. לכן התכלית האמיתית היא בלימוד התורה. מרן זכר צדיק לברכה, היו באים אליו הרבה מאוד אנשים, כמעט כל יום היה באדם, אומר כבוד הרב, אני חטאתי באיזה עניין, מה התיקון? מה התיקון לזה? איך אפשר למחוק את הרושם הזה? תמיד התשובה הקבועה הייתה, אם זה כישלון בהלכות שבת, בחילול שבת, ללמוד הלכות שבת ברצינות. ואם זה בהלכות ברכות, נשיאת שם שמיים לבטלה, ללמוד הלכות ברכות כיאה וכיאות. פעם הראה שמרן זכר צדיק לברכה בריך בטעות על תפילין של רבנו תם במקום על תפילין של רשי, וכל אותו היום הוא הוריד דמעות כמים. אנחנו צריכים לדעת את המשמעות של כל עבירה. אדם לא יכול לחשוב טוב, אכתה וישוב, אכתה וישוב. כל עבירה משאירה רושם, תכף נראה איזה רושם היא משאירה. אדם צריך לטפל בזה, להשתדל למחוק את זה. לכן התורה, כל דבר לפי עניינו היא מחפרת. יש דברים שצריך להתענות, אבל אחרי שאדם מתחזק בתורה, התחזק במצוות, הולך אצל הרב שלו, אומר תסדר לי דרך תשובה, חטאתי בדבר חמור כזה, תסדר לי דרך תשובה. אבל זה אחרי שהוא חזק בתורה, איתן במצוות, והרב שלו מכיר אותו לפני ולפנים, אז הוא יכול להורות לו דרך תשובה לפי המדרגה שלו, לפי מה שמתאים לו. אבל אדם לא עושה תעניות וסיגופים מדעתו, חס ושלום, חס כי לא להזכיר. רק עוסק בתורה כפי כוחו. ועדיין, כותב רבנו הארי, מביא את זה רבי חיים ויטל בשאר הכוונות, כותב דבר מאוד מעניין שאנחנו צריכים לתת עליו את הדעת, במיוחד בתקופה הזו של ימי השובבים. שבוע אחד נותר לנו לימי השובבים. כותב, גם אם יהיה אדם צדיק וחסיד, חסידה קדישה ופרישה, שיתענה כל התעניות שבעולם, יתענה פידה לתעניות, עד שישחירו שיניים שלו מתעניות, עדיין זה יועיל לו שהוא לא ייכנס לגיהנום. זה יסיר את האבון שלו, ושר אבונך וחטאתך תכופר, הוא לא ייכנס לגיהנום. אבל עדיין הוא צריך תיקון הרבה יותר גדול ויותר משמעותי. מהו התיקון שהוא עדיין צריך אחרי שהוא יתענה כל כך הרבה תעניות? אומר רבנו הארי, כל עבירה שאדם עובר, חז"ל אומרים במסכת אבות, עושה מצווה אחת, קונה לו פרקליט אחד, עושה עבירה אחת, קונה לו קטגור אחד. גם הגמרא בסוטה בדף ג' אומרת, העושה מצווה אחת מקדמתו והולכת לפניו, הלך לפניך צדקיך כבוד השם יאספך. עושה עבירה אחת מלפפתו, היא נאחזת בו ומוליכה אותו ליום הדין, לתת דין וחשבון על מעשיו. אבל בכל העבירות זה
מוליד קטגור אחד, מוליד מלאך רע אחד. אבל אדם שחוטא, אדם שפוגם בענייני קדושה, בין באונס, בין ברצון, בין בשוגג, בין במזיד, אדם שכזה בורא גדודים גדודים של מלאכי חבלה, צבאות של מסתינים, צבאות של מקטרגים, והם עומדים עם חרב שלופה בידם, המלאך עומד על ימינו לסתנו. וכאשר יש נשמה כזו שמסתובבת בעולם, שהיא הלכה לריק ולבהלה, באה הסתרה אחרה ומלביש על זה גוף, מלבישים על זה גופים, ואותו אחד הוא כביכול חייל של הסתרה אחרה, והוא עומד על האדם ומזיק לו, פוגע בו, חוסם אותו. יש אנשים שהם מרגישים שהם חסומים, החיים שלהם תקועים, לא ימינה ולא שמאלה, לא אחורה ולא קדימה, אין להם דרך, אין להם מוצא, והם לא מבינים למה, והם גם מרגישים כאילו ננעלו דלתות התשובה, ננעלו שערי התשובה, כמו ויכבד השם את לב פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו. מה הסיבה לזה? אחרי שהם בראו גדודים גדודים של מלאכי חבלה, של מסתינים, של מקטרגים, שהם מקיפים אותם, קשה להם להשתחרר, קשה להם להתנתק, זה כמעט שולל מהם את זכות הבחירה שלהם. עד כדי כך, אויבי איש, אנשי ביתו, הם חוסמים אותו בעולם הזה, והם גם ייפרו ממנו לעולם הבא. זה אנשי ביתו, הם באו ממנו. לכן, כמו שאתם יודעים, היו מגדולי הדורות שהזהירו בצבעה שלהם, שכל יוצאי ערכם לא יבואו ללוות אותם אחר אריכות ימים ושנים. כל יוצאי ערכם, גם אנשים, ללוות את האימא אפשר, אבל יוצאי ערכם, בין נשים, בין גברים, לא יבואו ללוות אותם. למה לא יבואו ללוות אותם? זה דבר שהזהירו עליו בצבעה שלהם, השלה, שולחן גבוה, רבי שלמה קלוגר, אסדי חמד, רבי חזקיהו מדיני. יש כאלה אמרו בחרם, חרם נידוי ושמתה, שאף אחד מיוצא עריכם לא יהין ללוות אותם. מה הסיבה לזה? סיבה לזה, אומרים המקובלים, בגלל שכאשר יוצאי עריכם באים ללוות אותם, גם אותם נשמות שהתלבשו בגופים, שסתרה אחרה הלביש אותם בגופים, גם הם באים ללוות אותם, והם מזיקים להם, מצערים אותם, מפריעים להם, והנשמה לא יודעת מנוח. לכן, כאשר לא באים ללוות אותם, אז גם הם לא יבואו ללוות אותם. הם הלכו למנוחות שאננות. זה הסיבה שהם גזרו בחר, אף על פי שתראו, היו צדיקים, קדושי העליון. בכל זאת, הם יודעים, אין צדיק בארץ שיעשה טוב ולא יחטא. לכן הם גזרו על זה, יש כאלה גזרו על זה בחרם. עד כדי כך היום מנהג ירושלים, כמו שאתם יודעים, מחזיקים במנהג הזה בכל עוז. לפי מנהג ירושלים לא יוצאים. הבנים והבנות לא הולכים ללוות את הנפטר. את הנפטרת מלווים, את האימא מלווים, אבל את האבא לא מלווים. גם אצל מרן זכר צדיק לברכה, הבנים, הבנות לא הלכו ללוות לבית הקברות. מיד אחרי ההספדים כולם חזרו הביתה. יש כאלה מביאים את הנפטר שלהם, מביאים אותו מחוץ לארץ, לקבור אותו בירושלים. הרי מי שקבור בארץ ישראל הם מזבח כפרה, מי שקבור בירושלים זה הרבה יותר, תחיית המתים תהיה מירושלים, ויציצו מהעיר כעשב הארץ. הגאון מווילנה כותב כאילו הוא נמצא תחת כיסא הכבוד. אז מביאים מכל העולם להיקבר בירושלים, במקומות שעוד נותרו, לא נשאר במקום בירושלים. ואז הם לא מוכנים לקבל את המנהג הזה, לא ללוות את הקרוב הנפטר שלהם. אז מרן זכר צדיק לברכה כותב בזה תשובה, ביביע אומר חלק ד', בחלק יורד היה סימן כף ז', כותב, להסביר להם בשובה ונחת, בלשון לימודים, להסביר להם זה לתועלת הנפטר, זה למנוחת הנפטר, שהוא ילך למנוחות שאננות. אחרת, מצערים אותו, מזיקים לו, המקטרגים, המסתינים. אם הם ישמעו, ישמעו. השומע ישמע וחדל לחדל. אם לא ישמעו, לא ישמעו. גם בשאר המקומות בארץ לא קיבלו את המנהג הזה. מלווים. זה רק מנהג ירושלים. המבינים יודעים, אפילו בשאר המקומות בארץ, אותם שמבינים לא הולכים ללוות. כי לפי דברי המקובלים, אמנם זה דבר שהוא נוגע רק למי שבאמת מבין בסוד הזה, רק לדברים האלו אלא למצניעיהם, כך כותב מרן, אבל במינה בירושלים זה דבר מקובל מאוד. נלמד מזה כמה רב אמר גורלו של מי שחוטא ולא מצליח לתקן את החטאים שלו. זה דבר קריטי, זה דבר נחוץ מאוד, זה מזיק לו גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. לכן אומר רבנו ארי, אדם
יפעל ויחזור בתשובה ויעשה תעניות, יעשה סיגופים, זה יועיל שהוא לא ייכנס לגיהנום, כמו שאמרנו. זה יסיר את האבון שלו. אבל מה יהיה עם ההשפעה הרעה? מה יהיה עם אותם מסתינים, עם אותם מלאכי חבלה שנבראו כתוצאה מהפגמים שלו בענייני קדושה? הרי הם מולבשים בגוף, הסתרה אחרה ילביש אותם בגוף. איך אפשר להחריט אותם? איך אפשר לסלק אותם? הם נשארים גם אחרי התעניות. לכן אומר רבנו הארי, צריכים לפעול בדרך אחרת לחלוטין. כדי להחריט אותם, כדי לקטרג אותם, יש כמה דרכים, אבל הדרך המרכזית שאמר רבנו הארי, כמו שמביא רבי חיים ויטל, היא באמצעות קריאת שמה שעל המיטה. זו הדרך. הגמרא אומרת ברכות בדף כ"ה, כל הקורא קריאת שמה על המיטה, כאילו אוחז חרב של שתי פיות בידו. יעלזו חסידים בכבוד, ירנו על משכבותם, רוממות על בגרונם, וחרב פיפיות בידם. זו חרב שאיתה מחריטים את המקטרגים הללו, הורגים את הגופים הללו שנבראו כתוצאה מפגמים בענייני קדושה. זה באמצעות קריאת שמה על המיטה. אומרים שם חז"ל בברכות בדף ה', כל הקורא קריאת שמה מזיקים בדלים ממנו. כל המזיקים מסתלקים ממנו. דרך אגב, זה לא רק קריאת שמה על המיטה, גם כל קריאת שמה שאדם קורא, גם בתפילה. קריאת שמה שאדם קורא בכוונה טהורה, בכוונה שלמה, היא מסלקת ממנו את המזיקים. כותב הפלא יועץ, אדם שהוא אומר קריאת שמה לפני התפילה, תפילת שחרית, תפילת ערבית, אומר קריאת שמה כמו שצריך, ואז נעמד להתפלל, התפילה שלו תהיה הרבה יותר בכוונה. כי מה מפריע לאדם? מה מבלבל לו את הכוונה? המזיקים הם אלו שמפריעים לו בכוונה, הם תורדים את המנוחה שלו. אבל אם אדם קורא קריאת שמה כדת וכדין ומכוון כמו שצריך, אז הוא מסלק את המזיקים, אז הוא גם יכול להתפלל כמו שצריך, אז התפילה שלו תהיה מקובלת. ואני תפילתי לך השם את רצון. אתם יודעים, מרן זכר צדיק לברכה שהיה בנסיעות, זכיתי להתלוות אליו כמה פעמים ברכב. בדרך כלל היה לוקח איתו ספר ולומד בנסיעה. אם היה נגרם לו קצת סחרחורת או כאבי ראש, ממש בשנים האחרונות שלו, שכבר היה זקן בא בימים, בלמעלה מ-90 שנה, היה אפשר לשמוע אותו ממלמל. מה הוא ממלמל? קורא קריאת שמה ואומר משניות בעל פה, אבל גם קורא קריאת שמה. מה הסיבה שקורא קריאת שמה? כל הקורא קריאת שמה מזיקים בדלים ממנו. הוא נוסע בדרכים, רוצה שלא יהיו חס ושלום מזיקים, לא יהיו מקטרגים, קורא קריאת שמה. אומר קריאת שמה בעל פה, מתחילתה ועד סופה. אתם יודעים, יש לזה השלכה מאוד מעניינת. כותב הרב, החולה, לא עלינו ולא עליכם, צריך שימור, צריך שמירה, אי אפשר להשאיר אותו לבד. זה גמרא בברכות בדף נ"ד. יש שלושה צריכים שימור: חולה, חתן וכלה. יש אומרים גם היולדת וגם האבל. מרן כותב בספר חזון עובדיה על הלכות אבלות חלק א', צריך להיזהר בזה גם בזמן הזה, לא להשאיר את החולה לבד, או חתן או כלה, לא יכולים להיות לבד. גם האבל, תמיד צריך שיהיה איתם אדם גדול, בר דעת, יש אומרים שהוא צריך להיות ער ולא ישן, צריך להיות איתם לשמירה, כי הם צריכים שימור מן המזיקים. החולה למשל, המזל שלו הוא רע. תראו אנשים, לא עלינו ולא עליכם, שחלו בקורונה ונמצאים במצב קשה, המזל שלהם הוא רע. יש כאלה הולכים מדחי אל דחי, והם צריכים שימור, כיוון שהם המזל שלהם הוא רע, אז המזיקים מתגרים בהם להזיק להם עוד יותר, לכן הם צריכים שימור. צריך להיזהר בזה גם בזמן הזה. אבל לא תמיד זה אפשרי. מה יעשה אדם שהוא הולך לבקר חולה ורואה שהחולה הזה נמצא לבדו? הוא רוצה לקיים מצוות ביקור חולים, הולך לבקר את החולה והחולה נמצא לבדו. עכשיו הוא רוצה ללכת הביתה, יש לו עיסוקים, יש לו מה לעשות, לא יכול להישאר מבוקר עד הערב ביחד עם החולה הזה, אבל אסור להשאיר אותו לבד. אם הוא נמצא בבית חולים ויש שם אחיות, יש שם רופאים, זה לא נקרא שהוא לבד, יש שם כל הזמן אנשים. או שהוא בבית ויש בני בית, כמובן הוא לא לבד. אבל לפעמים יש אדם בודד, ערירי, גלמוד, הולך לבקר אותו, איך נשאיר אותו לבד? כותב מרן זכר צדיק לברכה, אם החולה הזה נמצא בהכרה ובדעה צלולה שהוא במצב שיכול לקרות קריאת שמה על המיטה, לקרוא קריאת שמה, הוא חולה על מיטתו אבל יכול לקרוא קריאת שמה, כל הקורא קריאת שמה מזיקים בדלים ממנו. אז אפשר לסמוך על זה שהחולה יקרא קריאת שמה ויישאר לבדו. הנה השלכה הלכתית
לסגולה של קריאת שמה, היות והוא בהכרה והוא מסוגל לקרוא קריאת שמה, אפילו שהוא לבדו יכול לקרוא קריאת שמה. זו המעלה של קריאת שמה, לסלק את המזיקים, לסלק את המקטרגים. לכן כותב רבי חיים ויטל, יש לנו בקריאת שמה רמח תיבות ביחד עם אל מלך נאמן שאומרים בהתחלה, או שכופלים בסוף השם אלוקיכם אמת פעמיים, יש ביחד רמח תיבות, 248 תיבות. כותב רבי חיים ויטל, רמח תיבות זה רומח שבאמצעותו מחריטים את כל המסתינים, מסלקים את כל המקטרגים. זה מעלה של קריאת שמה. מה? המבקר יכול לומר, אבל אחרי שהמבקר הולך, אז הוא משאיר אותו לבדו. משאיר אותו לבדו, הוא צריך שימור מהמזיקים. אז מה לעשות? אז יהיו במצב שיכול להגיד קריאת שמה, אז אמרו לו, תאמר קריאת שמה, כדי שהמזיקים יהיו בדלים ממך. מה? יאמר פעם אחת, טוב, ודאי שהוא לא צריך לחזור על קריאת שמה כל הזמן עד שיבואו עוד אנשים, אבל יכול לומר קריאת שמה, ואז מזיקים בדלים ממנו. מפעם לפעם יאמר קריאת שמה. זה דבר שמרן זכר צדיק לברכה כותב אותו להלכה. ולכן למדנו, מוריי ורבותיי, כותב רבי חיים ויטל בשם רבנו הארי, הדרך לסלק את אותם המזיקים שנבראו כתוצאה מפגמים של אדם בענייני קדושה, היא באמצעות קריאת שמה על המיטה. בספר חמדת ימים מפליג מאוד במעלה של זה, במיוחד בימי השובבים, בכל השנה כולה, אבל במיוחד בימי השובבים. ואדם שהכוונה שלו טהורה והכוונה שלו שלמה, כותב רבי חיים ויטל, מביא את זה גם בן איש חי בפרשת פיקודי, גם כף החיים בסימן השלמתת, יכול להחריט בפעם אחת 1125 מזיקים בלילה אחד. יכול להחריט אותם 1125 מזיקים, אם הוא אומר באמת בכוונה, לא שהוא אומר קריאת שמה שהוא כבר שוכב על מיטתו, הדלת תיסוב על צירה ועצל על מיטתו, והוא ככה נים ולא נים, הוא כבר חצי נמצא בעולם שכולו טוב, והוא אומר קריאת שמה והוא אף פעם לא זוכר בדיוק איפה הוא נמצא, באיזה שלב הוא נמצא, וצריך לחזור ולהתחיל מההתחלה. לא כך. לאדם יושב וקורא קריאת שמה ואומר את כל הנוסח כדת וכדין מתחילתו ועד סופו, יכול, כשהוא עושה את זה בכוונה טהורה, כל אחד לפי כוחו, אחד המרבה ואחד הממית, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים, יכול להחריט 1125 מזיקים בלילה אחד. וכותב הבן איש חי, מביא את זה מרבנו הארי, גם כף החיים כותב בסימן השלמת ת, אדם צריך לכוון שתי כוונות פשוטות בזמן קריאת שמה על המיטה. לא כוונות של מקובלים, לא כוונות שאין לנו בהם השגה, דברים שכל אחד מאיתנו יכול לכוון. שהוא קורא קריאת שמה על מיטתו, בראש ובראשונה יכוון להרוג את אותם הגופים שנבראו כתוצאה מהפגמים שלו בקדושה, הרי הם הולבשו בגוף על ידי סתרה אחרה, להרוג את הגופים הללו. והדבר השני, להעלות את הנשמות בחזרה לצור מחצבתם, מתחת כיסא הכבוד, כדי שירדו חזרה לעולם הזה בקדושה, נשמות קדושות וטהורות. אז שתי כוונות צריך לכוון, אחד להרוג את הגופים הללו, והדבר השני, להעלות את הנשמות לקדושה. אני ראיתי פעם שמרן זכר צדיק לברכה אמר לאדם אחד, אמר לו, דע שזה הכוונות שצריך לכוון בקריאת שמה על המיטה. אפילו אנשים פשוטים, זה כמו שאמרו המקובלים, לא כוונות שהם רק לאנשים שהם כל ימיהם אדוקים בקבלה, אלא גם כוונות לאנשים פשוטים, זה כוונות פשוטות מאוד, להרוג את המזיקים הללו, את הגוף של המזיקים הללו, ולהעלות את הנשמה בחזרה לקדושה. ואז אשרי אדם שזוכה למעלה הזו של קריאת שמה על המיטה, והוא זוכה ושב ורפא לו, זוכה לתקן את המעוות. אבל כמו שאתם יודעים, ודיברנו על זה בעבר לפני כמה שנים, אבל זו הזדמנות לחזור על הדברים, אחת הדילמות המרכזיות שיש לנו בקריאת שמה על המיטה, שכל אחד מתחבט בזה, מתלבט בזה, הוא במה שנוגע לברכת המפיל. ברכת המפיל, רוב העולם שתשאלו אותם, גם אם נעשה הצבעה עכשיו, לא נעשה, אבל כל מקום שתשאלו, הרבה מאוד אנשים נמנעים ולא מברכים ברכת המפיל. למה לא מברכים ברכת המפיל? יש כאלה אומרים, אני תמיד הולך לישון אחרי חצות, איך אני אברך ברכת המפיל בשם ומלכות? יש כאלה אומרים, אני אברך ברכת המפיל, אבל מה יקרה אם אני בסוף לא ירדם? בלילה ההוא נדדה שנת המלך. אז מה נעשה, הברכה הזאת תהיה לבטלה? או מה יקרה אם אחרי שאני אברך המפיל על השינה שלי, פתאום אני אקבל שיחת טלפון חשובה, מוכרח לענות, או אשתי תשאל אותי איזה שאלה, ואני לא יכול לענות לה,
מה, יחריב את כל השלום בית שלי בשביל ברכת המפיל? ואם אני פתאום אצטרך לבית הכיסא חוץ מכבודכם, מה יהיה ברכת אשר יצר? ואם אני ארצה ללכת לשתות, לא יכול לשתות, לא יכול לברך שהכל, איך אני אברך המפיל? כל מיני לבטים, כל מיני ספקות, יש אי בהירות גדולה מאוד בנוגע לברכת המפיל, ולכן הרבה מאוד אנשים נמנעים. למה לנו להכניס ראש בריא למיטה חולה? אנחנו רוצים ללכת לישון לשכבת וערבה שנתך. לא מברכים ברכת המפיל. ומפסידים את הברכה הזו שתקנו לנו רבותינו. מה המקור של ברכת המפיל? אומרים חז"ל במסכת ברכות בדף סמך, הנכנס לישון על מיטתו מברך, המפיל חבלי שינה על עיניי ותנומה על אפפיי. אחרי קריאת שמה, לפני קריאת שמה, מברך, המפיל חבלי שינה על עיניי ותנומה על אפפיי. האם הברכה הזו היא בשם ומלכות, או מברכים את זה בלי שם ומלכות? כותבים התוספות בברכות בדף נ"ד, בתחילת פרק הרואה, זה פרק תשיעי ממסכת ברכות, כותבים, כל הברכות שנמצאות בפרק הרואה, כולם בשם ומלכות. בכלל זה גם ברכת המפיל. למה? כל ברכה שאין בה שם ומלכות אינה ברכה. צורה של ברכה שתקנו לנו חכמים היא ברכה בשם ומלכות. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם. אם אתה לא אומר אותה בשם ומלכות, היא לא נחשבת ברכה. ברכה שאין בה שם ומלכות אינה ברכה. לכן אומרים התוספות גם ברכת המפיל בשם ומלכות. הרמב״ם כותב במפורש, ברכת המפיל בשם ומלכות. כל הראשונים הסכימו לזה. אין מי שחולק בעניין הזה. ברכת המפיל בשם ומלכות. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם. המפיל חבלי שינה על עיניי ותנומה על אפפיי, עד שבסוף מסיימים, ברוך אתה השם המאיר לעולם כולו בכבודו. אבל כותב הבן איש חי בפרשת פיקודי, כותב שיש כאלה נמנעים. לא מברכים את הברכה הזו בשם ומלכות. אומרים בלי שם ומלכות. ברוך המפיל חבלי שינה. למה בלי שם ומלכות? אולי לא ירדמו. אולי יצטרכו אחרי זה לדבר. מישהו יכול להיות בטוח שהוא לא ידבר אחר כך? אז חוששים. לכן לא רוצים שהברכה הזאת תהיה ברכה לבטלה. לא מברכים ברכת המפיל בשם ומלכות. והוא כותב שהוא שאל את רבי אליהו מני, הרב של חברון, שאל אותו, מברכים בשם ומלכות? אמר לו, לא, אנחנו מברכים בלי שם ומלכות. ולכן כותב הבן איש חי שגם הוא וגם אבא שלו נוהגים לברך ברכת המפיל בלי שם ומלכות. אבל כותב מרן זכר צדיק לברכה, לא מצאנו, לא בראשונים ולא בדברי הגאונים, לא מצאנו אחד שיאמר שצריך לברך את הברכה הזו בלי שם ומלכות. לא מצאנו מי שיחשוש לזה. וגם מרן השולחן ערוך בסימן השלמתת לא העלה על דל שפתיו שצריך לומר את זה בלי שם ומלכות, כי אולי בן אדם לא ירדם, או אולי בן אדם ייאלץ לדבר. לא חששו לזה. יותר מזה, הבית יוסף בסימן ממבב עושה רשימה של 100 ברכות שחייב אדם לברך בכל יום. חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום. הגמרא אומרת, ומנחות בדף מ"ג. זה תקנת דוד המלך, שאומרים שזה תקנה קדומה יותר של משה רבנו. וזה הועיל להציל מהמגפה בימי דוד המלך. כמו שזה הציל בימי דוד המלך, יכול להציל גם אותנו מהמגפה הזו שאנחנו נמצאים בעיצומה. הקדוש ברוך הוא יתמיד את בריאותנו. אז אם כן, עושה בית יוסף רשימה של כל 100 ברכות שחייב אדם לברך בכל יום. ואחת מהברכות, ברכת המפיל. היא אחת מ100 ברכות. ואפשר לומר שהיא בלי שם ומלכות? כל ברכה שאין בה שם ומלכות היא בלי, לא נחשבת ברכה. רואים שגם מרן הבית יוסף, מרן השולחן ערוך, סובר צריך לברך את הברכה הזו בשם ומלכות. יש כמה ברכות שנהגו בעולם לברך אותם בלי שם ומלכות עד לפני 50-60 שנה, למשל ברכת הברקים והרעמים, או ברכת הקשת. הרבה היו מברכים בלי שם ומלכות, מכל מיני סיבות. ומרן קם, נאום הגבר הוא קם על והחזיר עטרה ליושנה, שצריכים לברך את הברכות הללו בשם המלכות. גם ברכת הברקים והרעמים, גם ברכת הקשת, גם ברכת המפיל. צריכים לברך אותה בשם המלכות. מרן היה מתבטא בחריפות גדולה מאוד. אני שמעתי בתוכנית ברדיו שמרן זכר צדיק לברכה אומר בשיעור, מי שמברך ברכת המפיל בלי שם המלכות, כאילו לא ברך. אנוש יענש בידי שמיים. כי הוא מבטל ברכה שתקנו לנו רבותינו. מבטל אותה במחי יד. מבטר עליה במחי יד. בגלל שיש לו כל מיני חששות, כל מיני פחדים. התלמד יסור מבך החששות האלה. כפי שתכף נראה. אנוש יענש מי שנמנע מלברך המפיל. זה דבר שצריך להיזהר בו. כי הוא מזלזל בדברי רבותינו שקבעו ברכת המפיל. לכן כותב מרן, ברכת המפיל
בשם ומלכות. כל אדם מישראל חייב בזה, בין איש בין אישה. גם נשים צריכות שמירה, גם נשים חייבות ברכת המפיל. כל אחד יראה, יחל מהלילה, יראה בסידור סדר קריאת שמה על המיטה, לפני קריאת שמה ברכת המפיל, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם המפיל חבלי שינה על עיניי. אבל מה עושים באמת עם העניין הזה שאדם חושש, אולי הוא לא ירדם, ולפעמים יש לו נדודי שינה, לפעמים הוא יכול פתאום לילה שלם לא להירדם. אז מה יעשה? מה, הברכה שלו תהיה ברכה לבטלה? הוא ברך על השינה, ברכה תהיה ברכה לבטלה? או פתאום הוא יאלץ לדבר, כמו שאמרנו. פתאום יקבל טלפון, אשתו תשאל אותו שאלה, פתאום הילד הקטן שלו יתעורר. צריך להרדים אותו. מה יעשה לו? בלי לדבר. יבכה עוד יותר. אז אני צריך לדבר איתו, צריך להרגיע אותו. אז מה אני אעשה? וכבר בירכתי המפיל. אתם יודעים, יש שאלה מעניינת מאוד, ששואלים התוספות בברכות בדף י' א'. אנחנו יודעים שתקנו לנו רבותינו ברכה על האכילה בסוכה. אדם שאוכל בסוכה, אוכל פת בסוכה, מברך. שקדישם זאתה וציוונו, לישב בסוכה. יש דבר שהוא חמור יותר מאכילה בסוכה. זה השינה בסוכה. אכילה בסוכה, אם זה אכילת עראי, היא מותרת. שינה בסוכה, אפילו שינה של עראי, אסור לישון מחוץ לסוכה. השינה היא חמורה יותר. למה לא תקנו לנו רבותינו ברכה על השינה בסוכה? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, לישון בסוכה. למה לא תקנו לנו ברכת שינה בסוכה? מצוות עשה מן התורה. למה לא ברכו לא תקנו לנו? התוספות מקשים את הקושייה הזו. מתרצים שני תירוצים. בתירוץ השני כותבים התוספות, הסיבה שלא תקנו לנו רבותינו ברכה על השינה בסוכה, כי השינה היא לא בידיים שלנו. וכי אדם יכול להיות סמוך ליבו בטוח שהוא ירדם? לא, זה לא בידיים שלו. יכול להיות שבן אדם יעלה על יצורו ובסופו של דבר לא ירדם במשך כל הלילה. אין, לא שינה לעיניו ותנומה לאף הפעם. ואז הברכה הזו תהיה ברכה לבטלה. לכן לא יכלו חז"ל לתקן ברכה על השינה בסוכה. ברכה על האכילה בסוכה יכלו לתקן. אדם יודע שהוא צריך לאכול, הוא מתיישב לאכול. אבל ברכה על השינה בסוכה, אולי הוא לא ירדם, הברכה תהיה ברכה לבטלה. לכן לא תקנו ברכה על השינה בסוכה. לפי זה, מקשה רבי אברהם צרפתי, היה בדורו של מרן הבית יוסף, בספר ברכת אברהם, חי לפני 550 שנה, יש הסכמה, קיבל להסכמה לספר שלו ממרן הבית יוסף, רבנו יוסף קארו. והוא מקשה קושייה שכל אחד חושב עליה עכשיו. אם כך, איך תקנו לנו רבותינו ברכת המפיל? איך אני אברך ברכת המפיל לפני השינה? אולי אני בסוף לא ירדם. ואז הברכה תהיה ברכה לבטלה? מה, חז"ל שמו חס ושלום מכשול לפנינו? לברך ברכה והברכה חס ושלום תהיה ברכה לבטלה? לפני העיוור הוא ייתן מכשול. אז איך תקנו לנו לברך ברכת המפיל? איך לא חששו חז"ל שהאדם לא ירדם בסופו של דבר והברכה שלו תהיה ברכה לבטלה? מה זה שונה מהשינה בסוכה? שחז"ל לא תקנו ברכה על השינה בסוכה מחשש שהאדם לא ירדם. מה התשובה על זה? כן, אבל מה אומרים התלמידי חכמים? איך תקנו לנו ברכת המפיל? אולי האדם לא ירדם. מה זה שונה מברכת השינה בסוכה? כותב רבי אברהם צרפתי בספר ברכת אברהם, וכך הביאו אחרונים בסימן של המתת, כותב, ברכת המפיל היא לא על השינה הפרטית שלך. השינה הפרטית שלך לא מעניינת אותנו. תירדם או לא תירדם, זה עניין אישי שלך. ברכת המפיל נתקנה על מנהגו של עולם. וכמו שאמרנו בעבר, היות ודרך העולם ללכת לישון בלילה, אנשים נורמטיביים הולכים לישון בלילה. יצא אדם לפועלו לעבודתו עד הערב. מגיע הביתה, הוא עובד מצאת החמה, צאת הנשמה, בלילה הוא מגיע, עוסק בתורה, הולך לישון. מנהגו של עולם, לישון בלילה, על זה תקנו לנו רבותינו ברכת השבח לקדוש ברוך הוא, שהוא תיקן מהעולם הזה, שאנשים ילכו לישון בלילה. בלי השינה, אדם לא יכול להתקיים, אדם לא יכול להחזיק מעמד. אתם יודעים, חז"ל אומרים, אדם שהוא נשבע, שבועה, שהוא לא ישן, שלוש לילות, כן? ושבועה שלא ישן, מקים אותו וישן לאלתר. זה שבועת שווא, כמו שהוא נשבע על העץ שהוא אבן. אי אפשר שלא לישון כל כך הרבה זמן. זה גמרא במסכת שבועות בדף כ"ה. אדם לא יכול לישון, זה מנהגו של עולם. לכן אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא על מנהגו של עולם, שיש את השינה הזו שהיא לקיום הגוף, זו הברכה. לא על השינה הפרטית של כל אחד ואחד מאיתנו, אלא על מנהגו של עולם, שזה מנהג העולם, שאדם הולך לישון בלילה.
יש לנו דומה לזה, מה יש לנו דומה לזה? זה ברכות השחר. ברכות השחר זו מחלוקת גדולה מאוד בראשונים. אתם יודעים, דעת הרמב״ם ומרן השולחן ערוך בסימן מ"ו, ברכות השחר, אם אדם לא יתחייב בהם, לא יכול לברך אותם. למשל, אם אדם לא שמע את כל התרנגול בבוקר, לא יכול לברך הנותן הצרכבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. למה? צריך להתחייב בהם. אם אדם לא יתלבש, לא יכול לברך מלביש ערומים. לא נעל את הנעליים שלו, לא יכול לברך שעשה לי כל צורכי. וכן על זה הדרך. כל ברכה, אם התחייבת בה, אתה יכול לברך אותה. זה דעת מרן השולחן ערוך, כך פוסק, בסימן מ"ו סעיף ד'. לעומת זאת, הרמב"ן חולק. כותב הרמב"ן, ברכות השחר, נתקנו על מנהגו של עולם. כמה אנשים היום שומעים את התרנגול בבוקר? אולי כאן במושב אפשר לשמוע את התרנגול. בכל המקומות שומעים רק מסעיות של פח זבל לפנות בוקר. או את השעון מעורר, זה גם כולי היי ואולי. לא שומעים תרנגול בבוקר. אז איך אדם יברך? הברכות הללו נתקנו על מנהגו של עולם. כך פוסק הרמ"א בסימן מ"ו, וכך דעת רבנו הארי. כותב הפרי חדש שאנחנו נוהגים על פי דעת רבנו הארי, לכן אנחנו מברכים למרות שלא התחייבנו בהם. לא, כי לא צריך לשמוע ממש את התרנגול. לא מספיק לשמוע קוקוריקו, צריך לשמוע את התרנגול. יש כאלה אנשים שהשינה שלהם היא חלשה, אז הוא מצליח לשמוע את התרנגול, אבל לא כל בן אדם מצליח לשמוע את התרנגול. אז איך הוא יברך? להלכה לא צריך לשמוע את התרנגול, אפשר להמשיך לישון בשקט. על הברכה הזו היא על מנהגו של עולם. קדוש ברוך הוא נתן בינה לסחבי להבחין בין יום ובין לילה. עולה היום ומתחיל לקרקר. על זה אנחנו מברכים, על מנהגו של עולם. מנהג העולם, אנשים קמים בבוקר ומתלבשים. אלא אם כן עכשיו נמצאים בסגר, אז כל היום כולו מסתובבים עם פיג'מה ונעלי בית מקיר לקיר. כן, אבל דרך העולם אדם קם והוא מתארגן, הוא מתלבש, הוא מניח תפילין, הוא נועל נעליים, הוא חוגר חגורה. לכן הברכות הללו על מנהגו של עולם, אנחנו מברכים בהם. בדיוק באותה מידה, גם ברכת המפיל, היא נתקנה על מנהגו של עולם, שהולכים לישון בלילה. אתם יודעים, הדבר הזה מוכח גם מדברי הראשונים. כותב הרעבד והריטב"א והריאה, כותבים, אדם הולך לישון ביום. הוא, יש לו חוק ולא יעבור, הולך לישון ביום. כמה שעות. או שהוא ער כל הלילה, הוא עובד על מסעית. כל הלילה הוא עובד, בבוקר הוא הולך לישון, אחרי עלות השחר הוא הולך לישון. מברך ברכת המפיל? כותבים הראשונים, לא. לא מברך ברכת המפיל. ברכת המפיל, מברכים אותה רק בלילה. לא מברכים אותה ביום בכלל. כבודו צודק, אם הברכה הייתה על השינה הפרטית של כל אחד ואחד, ברכה על השינה, כמו שמברכים על תפוח ועל כוס תה, מברכים על השינה, אז גם אתה הולך לישון ביום, צריך לברך המפיל, מה הפרש? אבל הברכה היא לא על השינה. הברכה היא על מנהגו של עולם, שהקדוש ברוך הוא הטביע בעולם את טבע השינה, שכל העולם הולכים לישון. מתי מנהגו של עולם? מנהגו של עולם לישון בלילה. יש אנשים גם עושים שנץ, יש להם שנת צהריים, אבל מנהגו של עולם זה לישון בלילה. אם אדם לא הולך לישון, לא מברך. תכף ניגע בזה. נכון, וגם כשאדם לא יתחייב, תכף אני אגע בזה, מה הפרש ביניהם. אבל הברכה היא על מנהגו של עולם, אפילו ליל שבועות, כן? לא מברכים על הלילה הזה, מנהגו של עולם. אם אדם הלך לישון בליל שבועות, הוא לא יכול להשתתף בתיקון. או נשים לא משתתפות בתיקון, הולכות לישון, ברכות המפיל. למה? זה מנהגו של עולם. אם אדם הגיע לעלות השחר, כן, מעלות השחר כבר לא מברכים. בעלות השחר זה כבר לא זמן שינה, כבר לא זמן שכיבה. הביאור הלכה מסתפק מה קורה באדם שהוא הולך לישון קצת לפני עלות השחר. אבל הוא יודע שהוא יירדם אחרי עלות השחר. הוא תמיד לוקח לו 10 דקות להירדם. 10 דקות, 8 דקות לפני עלות השחר הוא הולך לישון. יברך המפיל? עכשיו הוא נשכב לישון לפני עלות השחר, אבל השינה בפועל תהיה רק עוד 10 דקות אחרי עלות השחר. אז אחרי מה הולכים? אחרי זמן השכיבה נכנס לישון על מיטתו, או אחרי הזמן שהוא ירדם בפועל? ביאור הלכה בסימן השלמתת מסתפק בזה. למעשה כותב מרן זכר צדיק לברכה, שב ואל תעשה עדיף.
אם אתה סמוך לעלות השחר ואתה יודע שאתה לא נרדם במהירות, אל תברך המפיל. אחרי עלות השחר לא מברכים המפיל. למה? זה כבר לא זמן שינה, זה כבר לא, אף על פי שיש אנשים שממשיכים לישון, אבל זה לא זמן שאנשים עכשיו נכנסים לישון, זה לא מנהגו של עולם. הברכה הזו היא נתקנה על מנהגו של עולם. תשאלו, כמו ששאל כבודו, אם כך, למה לא נברך את הברכה הזו אפילו מי שלא הולך לישון? למה רק מי שהולך לישון מברך את הברכה הזו? אתה אומר שזה על מנהגו של עולם. ברכת הנותן לסחבי בינה, ברכות השחר, מברכים גם מי שלא יתחייב, כי זה על מנהגו של עולם. אז גם ברכת המפיל, אפילו אדם שלא הולך לישון, יברך על מנהגו של עולם. אחרי זמנה זה כבר לא מנהגו של עולם. נכון, אבל מעלות השחר, כמו שאמרנו, לא מברכים. תכף נראה, אבל כותב מרן זכר צדיק לברכה, צריך לתת את הדעת לשאלה הזו. למה אפילו אדם שלא ישן יברך המפיל? כי זה מנהגו של עולם. זה הערה שמאיר אותה כבר הביאור הלכה בסימן השלמתת. אבל כותב מרן בתשובה, ביחווה דעת חלק ד' סימן כף א', גם בחזון עובדיה ברכות, כותב, ברכת המפיל נתקנה בנוסח מיוחד במינו. המפיל חבלי שינה על עיניי, תנומה על אפאפיי, יהי רצון מלפניך שתשכיבני לשלום ותעמידני לחיים טובים ושלום. הבן אדם הזה לא מתכונן ללכת לישון, לילה כיום יאיר, כל הלילה עושה לילה לבן, אז איך יגיד תנומה על אפאפיי ואוויר חבלי שינה על עיניי? הוא לא מתכונן ללכת לישון. זה דובר שקרים. דובר שקרים לא יכון לנגד עיניי. היות והברכה הזו נתקנה בלשון אישית על אדם שהולך לישון, זו הייתה תקנה של חז"ל, על אדם שהולך לישון הוא מברך על מנהגו של עולם, לכן אדם שלא הולך לישון לא יכול לברך את הברכה הזאת. אבל אדם שהולך לישון והוא נכנס לישון על מיטתו, כמו שאומרת הגמרא, צריך לברך ברכת המפיל בשם ומלכות. יכול להיות שהוא לא ירדם, כמו שאמרנו, בלילה ההוא נדדה שנת המלך, טוב, לא ירדם, לא ירדם, נסלח לו, הברכה שלו לא תהיה ברכה לבטלה, כי הברכה היא לא על השינה הפרטית שלך, אלא הברכה היא על מנהגו של עולם. מה עושים אם אדם צריך פתאום לדבר? אדם ברך המפיל, פתאום, כמו שאמרנו, הבן שלו שואל אותו שאלה, אשתו שואל אותו שאלה, מוכרח לענות להם, קבל שיחת טלפון, צריך להיכנס בית הכיסא, צריך ברך אשר יצר, צריך לשתות, או בימים האלה הוא צריך ברכת הברקים והרעמים, פתאום שומע ברקים, שומע רעמים, ארובות השמיים נפתחו, יפסיד עכשיו ברכת הברקים והרעמים? כותב מרן הבית יוסף בסימן השלמתת, מביא בשם הקולבו, המנהג שלא להפסיק אחרי ברכת המפיל באכילה ושתייה ודיבור, המנהג שלא להפסיק. למה? לא בגלל שהברכה שלך תהיה ברכה לבטלה, לא בגלל שברכת המפיל היא על השינה הפרטית שלך, לא, אלא כדי שאדם ילך לישון מתוך דברי תורה. אמרו בלבבכם על משכבכם ודומו סלע, אומרים חז"ל בברכות בדף ד' עמוד ב', אמרו בלבבכם על משכבכם, זה קריאת שמע שנאמר בעל לבבך ודומו סלע, תכף מיד לאחר מכן תלכו לישון. אדם מוסר את הנשמה שלו לקדוש ברוך הוא בלילה לתת דין וחשבון על כל מפעלה, צריך ללכת לישון מתוך דברי תורה, לא מתוך כל מיני דברים בטלים, לא מתוך צפייה בכל מיני תכנים, מתוך דברי תורה. ככה הוא מוסר את הנשמה שלו לקדוש ברוך הוא. אז כדי שאדם ילך לישון מתוך דברי תורה, אדם צריך להקפיד. אחרי שהוא ברך המפיל וקרא קריאת שמע, אמר את המזמורים, את הפסוקים, הוא תכף ומיד הולך לישון. זה הסיבה. לא בגלל חשש הפסק שהברכה תהיה לבטלה. לא, הברכה לא תהיה לבטלה. אלא אדם צריך להקפיד ללכת לישון מתוך דברי תורה. זה הכל. לכן, אם אדם ברך המפיל וקרא קריאת שמע, לכתחילה, הוא צריך כמובן להיזהר, חתחילה יסדר, יארגן את כל העניינים שלו לפני ברכת המפיל, יארגן את הכל. יש כאלה שאומרים שאסור להפסיק אחרי ברכת המפיל, משנה ברורה מביא בשם ספר סדר היום בסימן השלמתת שאסור להפסיק, זו מחלוקת. אנחנו נוקטים להלכה שמותר, אם אדם נאלץ להפסיק מותר, אבל חתחילה טוב שאדם יסדר את כל העיסוקים שלו לפני ברכת המפיל, לפני קריאת שמע, ילך לישון ואז יברך בכוונה ברכת המפיל, יקרא קריאת שמע, יאמר את כל המזמורים, כל הפסוקים. אתם יודעים, יש פסוק מיוחד במינו שמרן השולחן ערוך כבר מזכיר אותו בזמן השלמתת, והוא מרן זכר צדיק לברכה היה אומר גם לילדים קטנים, היה אומר להם
לומר אותו לפני השינה. בידך הפקיד רוחי, פדית אותי אדוני אל אמת. זה בתהילים, מזמור למד א' בתהילים. בידך הפקיד רוחי, פדית אותי אדוני אל אמת. זה פסוק שיש לו כוח גדול וסגולה גדולה מאוד. מה הסגולה של הפסוק הזה? כותב הרדבז בתשובה בחלק ג', כותב מי שאומר את הפסוק הזה מובטח לו שלא ימות חס ושלום מתוך שינה. מובטח לו שלא ימות מתוך שינה. מה הסיבה? למה מובטח לו? הזוהר הקדוש כותב פרשת במדבר, כותב הלכה, כך כותב גם הריטב"א, מביא את זה קצות החושן בסימן ד', כותב מה הדין? אדם מסר לי, אדם שאני הלוויתי לו 100 שקל, כן? הלוויתי לו 100 שקל. מתי תחזיר לי את ה-100 שקל? עוד שבוע אני אחזיר לך. טוב, אחרי שבוע אני בא, איפה 100 שקל? לא, אין לי ובדיוק לא מתאפשר, עוד כמה ימים. ככה דוחה אותו בלך ושוף. וכל פעם תחזיר את ה-100 שקל, לא אחזיר. לא ורשע ולא ישלם. אחרי כמה ימים, בא הבן אדם הזה, דופק אצלי בדלת. אני אומר, או, אתה באת לפרוע את ה-100 שקל? ברוך השם, הגיע הזמן, תפרע את ה-100 שקל. הוא אומר, לא, 100 שקל עוד כמה ימים. יש לי שעון שאני צריך לשמור עליו, אין לי איפה לשמור עליו, אני חושש. אתה יכול לשמור לי אותו כמה ימים? כמה ימים אני אבוא, גם ישלם את ה-100 שקל. אני אומר, טוב, אני מוכן להיות שומר חינם ונאמן. תביא, אני אשמור לך על השעון. אחרי שהוא הולך, מסתלק, אני חושב לעצמי, תחילק. הוא חייב לי 100 שקל. השעון הזה עולה בדיוק 100 שקל. בודק במחשב, ברשתות, עולה 100 שקל. הוא אומר, אכן נודע הדבר. הוא חייב לי 100 שקל, השעון הזה עולה 100 שקל. אני אקח את השעון, כן? אין לך אדם שאין לו שעה. אני אקח את השעון וישלח אותו לחיים טובים ושלום. מה, אני צריך להתחנן אליו, להתחנן על נפשי, שיחזיר לי את 100 שקל? אני אקח את הפיקדון הזה תמורת ההלוואה. מותר לעשות את זה או אסור לעשות את זה? זה דיון גדול מאוד בדברי הראשונים. הזוהר הקדוש כותב שזה אסור. כך דעת הריטב"א. אדם לא יכול לגבות את החוב שלו בפיקדון. פיקדון לחוד וחוב לחוד. הביאו לך פיקדון, תשמור על הפיקדון, תחזיר אותו בעיתו ובזמנו. הלוואה זה משהו אחר. הוא לא משלם לך, תלך תתבע אותו בבית דין. לפי זה אומר הזוהר הקדוש, כך כותב הרדבז שם בתשובה, אנחנו מוסרים את הנשמה שלנו פיקדון לקדוש ברוך הוא בכל לילה. בידך הפקיד רוחי. אתה מוסר את הנשמה שלך בפיקדון, גם אם חס ושלום במשך היום עברנו כל מיני עבירות, כל מיני חטאים, כל מיני פשעים, והקדוש ברוך הוא רוצה להיפרע מאיתנו, אבל יש הלכה. גם בשמיים מדקדקים בהלכה, יש הלכה. אי אפשר לגבות את החוב מפיקדון. אז גם אם מגיע לאדם עונש, הקדוש ברוך הוא לא יכול להעניש אותו בזמן שהנשמה נמצאת בפיקדון. כותב הרדבז, אם הוא נגזר עליו גזרה אפילו שהוא צריך להיפטר מן העולם, קודם כל הוא יתעורר מהשינה שלו ואז ייפטר מן העולם, לא מתוך שינה, כי זה פיקדון. אז מי שאומר את הפסוק הזה, בידך הפקיד רוחי, פדית אותי אדוני אל אמת, זה סגולה. בכלל ברכת המפיל היא סגולה כנגד חלומות רעים. יש הרבה אנשים יש להם חלומות רעים, כל מיני פחדים, כל מיני חרדות, כל מיני ביעותים, הולכים לישון, פתאום באים להם בחלום כל מיני דמיונות, כל מיני בלבולים. פתאום הוא רואה את עצמו שהוא נופל מראש הגג, פתאום הוא רואה שעושים לו לוויה, יושב בסתר עליון בצד שדה התלונן, והוא מתעורר שטוף זהה, וכל לילה כך, והוא כבר לא יודע את נפשו. כשהיו באים למרן אנשים כאלה, הרבה אנשים היו באים למרן, מטרידים אותו עם החלומות שלהם, הוא היה אומר, אתם מברכים המפיל? אומרים, כן, מברכים, אבל בשם ומלכות? אומרים, לא, לא מברכים בשם ומלכות. אבל בלי שם ומלכות לא שווה. תברכו עם שם ומלכות והכל יהיה טוב. היה אומר, הלכו ולא חזרו. כברכים בשם ומלכות, הברכה הזו אומרים בה, אל יבהילוני חלומות רעים וערעורים רעים. זה חלק מנוסח הברכה. גם שאומרים יושב בסתר עליון, מזמור צדיק א' בתהילים, זה נקרא שמו שיר של פגעים. ככה הגמרא אומרת בשבועות בדף תתוו, רבי יהושע בן לוי היה אומר את זה לפני השינה. זה שיר של פגעים. מי שיש לו חרדות, מי שיש לו פחדים, אפילו ילדים קטנים, מרן היה מרגיל אותם. ברכת המפיל ויושב בסתר עליון. והפסוק הזה, בידך הפקיד רוחי. לפעמים היו מתעוררים, הנכדים הקטנים של מרן היו מתעוררים באמצע הלילה. איפה ילכו? כל הבית חשוך, כל הבית אפלה. באים לחדר של מרן, החדר של מרן הוא לומד, עד אחרי 2 בלילה הוא לומד. באים לחדר שלו, באים, יושבים אצלו על הברכיים, ואז הוא אומר, אתם ברכתם המפיל?
אם לא ברכתם, תברכו. ככה, תוכלו להירדם. כן? ושכבת וערבה שנתך. אם תשכב, לא תפחד. אז אם כן, אדם מלכתחילה מסדר לעצמו את כל הדברים. ואז יברך המפיל ויקרא קריאת שמע. אם אחריכם הוא נאלץ להפסיק מאיזו סיבה, צריך לענות לטלפון, צריך ללכת לבית הכיסא, צריך לשתות, פתאום נזכר שלא יתפעל ערבית. פתאום ברכות הברקים והרעמים, לא ספר ספירת העומר, לא חסר. יכול להפסיק, זה מותר, זה לא אסור. זה לא יהפוך את הברכה לבטלה. זה לא ברכת הנהנין כמו תפוח. תפוח, אם אתה ברכת עליו, ואחרי זה אתה מפסיק בדיבור, הפסדת את הברכה, זה שולחן ערוך, בסימן רשב"א, סעיף ג'. הפסדת, צריך לברך עוד פעם. אבל פה זה לא ברכת הנהנין על השינה, זה ברכה על מנהגו של עולם. הלכתחילה אתה מסדר הכל ומברך כדי ללכת לישון מתוך דברי תורה. אם נאלצת להפסיק, טוב, נאלצת, מה נעשי? עוד פעם תקרא קריאת שמע, בלי ברכת המפיל. עוד פעם תקרא קריאת שמע ותירדם מתוך דברי תורה. או תחשוב בדברי תורה, תירדם מתוך דברי תורה. זה, מוריי ורבותיי, ברכת המפיל. ודבר אחרון, כמו שאתם יודעים ודיברנו על זה בעבר, אף על פי שמרן זכר צדיק לברכה היה במשך הרבה מאוד שנים אומר, וכך גם כתב בתשובה, ביחווה דעת חלק ד' ובעוד ספרים, בהלכות עולם חלק א', שלא לברך ברכת המפיל בשם ומלכות אחרי חצות הלילה, כי יש מהמקובלים שסוברים שאחרי חצות כבר לא זמן שינה כל כך, כן? חצות לילה, אקום להודות לך. לא מברכים אחרי חצות הלילה, כך כותב גם בכף החיים בסימן השלמתת, אבל מרן חשש לזה במשך השנים, ותמיד היה מוטרד. מתי יזכה לברך ברכת המפיל? הוא תמיד הולך לישון אחרי שתיים בלילה. אז מתי יברך ברכת המפיל? הוא בכל יום מפסיד את הברכה הזאת. רק בליל שבת, שצריך להשלים 100 ברכות בשבת, חסר לנו ברכות. יש לפחות 20 ברכות שחסר לנו. דיברנו על זה בעבר. בליל שבת היה הולך לישון לפני חצות, כדי להרוויח ברכת המפיל ל-100 ברכות. זה היה דילמה גדולה מאוד. זה היה בעיה קשה מאוד של מרן. לא יכול לברך ברכת המפיל, רק ליל שבת יושן לפני חצות כדי לזכות לברך המפיל. בשנים האחרונות של מרן הוא חזר לעיין בסוגיה הזו וחזר בו מזה. לעניין הלכה אין הפרש בין לפני חצות לאחרי חצות. למה? כי בגמרא שלנו אין חילוק. הנכנס לישון על מיטתו מברך המפיל חבלי שינה. הגמרא אמרה יש הפרש לפני חצות או אחרי חצות? הגמרא לא אמרה. הראשונים אמרו? לא אמרו. שולחן ערוך גם לא אמר. חלק מהמקובלים סוברים שאי אפשר לברך אחרי חצות. גם בין המקובלים זה מחלוקת. אנחנו, יש לנו כלל שכותב אותו הרדב"ז, מביא את זה בית יוסף בסימן כ"ה, בסימן קמ"א. כל מקום שיש מחלוקת בין הקבלה לבין התלמוד שלנו, הלכה כמו התלמוד שלנו. אין לנו עסק בנסתרות. לכן, גם אם יש מהמקובלים שסובלים שלא לברך אחרי חצות, לעניין הלכה מברכים גם אחרי חצות הלילה. היום יש חלקים גדולים מאוד באוכלוסייה ישנים אחרי חצות הלילה. אז לא הפסידו ברכת המפיל? הלכה כמו התלמוד שלנו. מברכים המפיל גם אחרי חצות. בשם ומלכות. כתב מרן בתשובה, ברשות יחווה דעת חלק זין, וכן אני נוהג לברך המפיל בשם ומלכות גם אחרי חצות. לכן לסיכום מוריי ורבותיי, ברכת המפיל, על זה דיברנו. שאם אדם נאלץ לדבר, יכול לדבר. למה? כי זה ברכת השבח על מנהגו של עולם, לא על השינה הפרטית שלך. אתם יודעים, כותב רבי חיים מצאנז, מביא אותו מרן. מוטב לאדם שיברך המפיל וידבר. אם הוא יאלץ לדבר, שידבר. ולא יברך את הברכה הזו בלי שם ומלכות. כי בלי שם ומלכות לא שווה. כל ברכה שאין בשם ומלכות אינה ברכה. גם אם הוא יצטרך להפסיק, יפסיק, ידבר. העיקר להרוויח את הברכה. אז כמו שאמרנו מוריי ורבותיי, שבוע אחרון של ימי השובבים, חזקו ונתחזקה, קריאת שמע על המיטה בכוונה טהורה, היא מסוגלת מאוד לכפר על כל הפשעים והאבונות, גם החמורים ביותר. וגם ברכת המפיל לפני קריאת שמע על המיטה, ברכת המפיל בשם ומלכות, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, מסיימים המאיר לעולם, ברוך אתה השם המאיר לעולם כולו בכבודו, בשם ומלכות. חתחיל האדם נזהר שלא להפסיק בדברים אחרים אחרי ברכת המפיל, אבל אם הוא נאלץ מאיזה סיבה להפסיק, יכול להפסיק, זה מותר. העיקר שילך לישון מתוך דברי תורה.
ואז בעזרת השם שכבתה וערבה שנתך. ואין הפרש בין לפני חצות לאחרי חצות, ואין הפרש בין גברים לנשים. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לנצל את הימים הקדושים הללו, ללמוד ולמד, לשמור ולעשות. הקדוש ברוך הוא יסיר מעלינו חרון אף, ישוב ורחמנו, יכבוש עוונותינו, ישליך במצולות ים כל חטאותינו, אמן כן יהי רצון. רבי חנניה המקשר אומר, זהו גאות ישראל, כמו זאת שנאמר, נא חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.